לא תנאים, לא שמחייבים אותך לקנות עד סכום מסוים, לא צריך להראות קבלות. נכנסים ופשוט מקבלים כסף. לי, כולנו קשב. רפי, לפני שאני מגלה לך, אתה תיסע לכל מקום כדי לקבל את השובר הזה? שזה תלוי בך. זה חשוב על הקיזוזים הדלק. זהו, זה האמת, נכון? אז באמת מדובר ב3 מיליון שקלים שיחולקו ל30,000 לקוחות, כמו שאמרת. אין תנאי, זה פשוט יחולק לפי נייד של בן אדם, בעצם תהיה אפליקציה, ועל כל מספר תקבל 100 שקל בכניסה לקניון, אותו תוכל לפדות בכל אחת מהחנויות. כמובן שהישראלי המתוחכם, שיש לו כמה מספרי טלפון, יכול לבוא ולקבל את אותו שובר. אז באמת, בכל החנויות בה אפשר לראות בעצם את השובר של 100 שקלים, תוכל ללכת לכל חנות אופנה שתרצה, וכל חנות אחרת, מהחנויות הכי הכי גדולות. זה מבצע שאמור להיות תקף מעכשיו לשלושת השבועות הבאים, כמובן עד שהוא יסתיים, והוא לא מגיע סתם הרי לקניונים ולמרכזים הנסחרים, יש מצוקה, ונראה לי הגיע הזמן להגיד לך לאן כדאי לך ללכת עכשיו, נכון? לא בניתי את הבטחים, והתשובה היא? התשובה היא, מתחם שרונים, זה נמצא בהוד השרון, קניון שבטוח שקרוב גם לרכבת, עדיין הפדיונות שם לא מאוד גבוהים, לכן מנכ"ל הקניון דודי דבוש אמר שהם מבינים את רוח התקופה, והם כנראה יודעים שאם הם ייתנו כסף ללקוחות זה יתמרץ אותם להגיע דווקא אליהם ולעשות שם את הקניות האלו, קצת דומה למבצע שסיפרנו עליו שעושים באילת. אגב, זה מוגבל בזמן? זה מוגבל בעצם עד לעוד 3 שבועות, עד ה-27 לחודש. ואגב, על האייסמול, אז קרו כמה דברים, אני אשמח להגיד לך שגם נוספו טיסות של ישראל, כי המבצע הזה מאוד הצליח, וגם המבצע הזה מוארך עד לערב שבועות, עד 27 לחמישי, אז יש את אילת ויש את קניון שרונים, טיסה או רכבת, מה שאת תבחר. תודה לי. תודה רפי.